אני נולדתי למשפחה שהיא ברוכת ילדים, יש לי 13 אחים ואחיות. והסיפור של אימא שלי ואבא שלי הוא תמיד, אני מרגישה שהוא חלק מהזהות שלי. אימא שלי התחתנה בגיל 13, ואבא שלי היה בן 16. והיו לה 17 ילדות במהלך החיים שלה, והם כשני הורים היו צריכים לשלם במידה מסוימת מחיר שהוא חברתי. והם כל הזמן גם גידלו אותנו לא ללכת במקומות המאוד טריוויאליים והקלאסיים ולעשות את הבחירות שלנו וללכת למקומות שהם מתוך הבחירה שלנו. ובנוסף אני הכי צעירה בבנות מבין האחיות שלי ואני מספר 8. ההורים שלי מאוד יכלו שאני אבוא כבן ולא כבת, והם תמיד סיפרו לי את זה. ואפילו השם שלי, הם קראו לי ופא, ומבחינתם ופא זה ופא, ופא תל בנת, כאילו היא זאת שקראו לי בשם הזה שאני זהו, אני אסגור את זה. ואחריי נולדו שני בנים כמו שהם יכלו, אבל ככל שגדלתי עם השנים אני הרגשתי שהיה דיסוננס בין מה שחונכתי עליו לבין הסיפור האישי הזה שבאמת את סגרת את הברז של הבנות. מכיוון כל יום אבא שלי היה יושב איתי ואומר לי, תקשיבי, תעשי את הבחירות שלך, תחי עם הערכים שלך, תחי עם העקרונות שלך, תחי עם האמונה שלך, שאף אחד לא יעשור אותך בחיים האלה, תלכי בדרך שלך, תאמיני במי שאת ואל תתביישי ואל תהיי במקום המתנצל. ואני כאן אומרת שיש כאן הפאנל הזה מדבר על הפמיניזם הערבי, יש לי קצת הסתייגות מהנושא של המגזר הערבי, כי אני חושבת שהמילה מגזר צריך להוציא אותה מהלקסיקון. אבל הוא תמיד גידל אותי שיש לך כמה זהויות, והזהות הפלסטינית שלך, הזהות הערבית שלך, הזהות האסלאמית שלך, שאת חלק מהחברה הבדואית. אני אף פעם לא מנתקת היותי אישה משאר הזהויות שלי. בתור ילדה שגדלה במרחב מאוד פטריארכלי, מאוד גברי, שראית את הנשים עם בצד, הם לא נותנים להם, לא מאפשרים, לא כל הסיפור של בכלל לסיים תיכון היה כמעט חלום בגדר הרבה הרבה המון בנות. אני מדברת על תקופה שאני גדלתי בה בשנות ה-80, שלא כל מי שסיימה חטיבת ביניים המשיכה לתיכון, אלא חלק 80% מהבנות האלה נשארו בבית ונמנע מהם לסיים. אישה משכילה ומודרנית וכל הסיבור. מצד שני יש לך משפחה והקודם תרבותיים, שאנחנו חייבים לגשר בין הפערים האלה, וזה לא מובן מאליו, זה עבודת נמלים, עבודה מאוד מאוד קשה. פמיניזם זה לא מילה גסה. כשאומרים פמיניזם, אנחנו לא אומרים איזשהו אויב או נגד נשים או איזשהו משהו חייזר מעולם שנחת לפה ורוצה לפרק את החברה ורוצה לקחת את הנשים מהגברים. לא, ממש לא. זאת לא המטרה. אני גם מאמינה שפמיניזם, הפמיניזם הקלאסי טעה בזה, כי הוא חשב שכל הנשים הן שכבה אחת, הן מכסה אחת, כל הצרכים שלהן דומים. ואני אומרת, וזה גם מתפתח בפמיניזם היותר מאוחר, גם הפמיניזם המוסלמי, שצריך לבוא ולהסתכל על כל קהילה בפני עצמה. לחברה, לנשים, בתוך החברה הערבית בנגב יש צרכים אחרים, שונים. אפשר לפתח שיתופי פעולה עם עוד קהילות אחרות, עם החברה הערבית בכלל, וללמוד מכל מיני ניסיונות אחרים, אבל מי שצריכות לעשות את השינוי ולהוביל אותו זה הנשים עצמן כאן. הנשים הבדואיות צריכות לעשות אותו, והן לא צריכות לחכות לגברים שיאפשרו להן ויעשו להן. וזה צריך להבין את זה. זה שיש נשים יושבות כאן ויש סטודנטיות בדואיות ויש נשים שפורצות ומגיעות לכל מיני מקצועות אחרי שהן חוות מלא קשיים וחסמים, לא רק מהחברה שלהם אלא גם מהחברה הישראלית, מהממסד, מהמוסדות שלא מאפשרים ולא מתאימים את כל התנאים ואת כל הקריטריונים ואת כל הפיתוח והנגישות של הכפרים הבלתי מוכרים. זה משהו שנשים גם מתמודדות אותו, וזה משהו שמקשה על הנשים. כל הגורמים החיצוניים יחד עם הגורמים הפנימיים של החברה. בחברה הבדואית יש דברים טובים, טובים מאוד, שאני מאוד גאה בהם, כי אני מתוך החברה הבדואית, אני גאה במי שאני, מאיפה שגדלתי, בכפר הבלתי מוכר. נכון שאני גרה עכשיו ברמות,
אבל אני חלק מהחברה הבדואית כאן, כן? אני חלק מהחברה הבדואית, אני רואה את הזהות שלי בסוד, אני רוצה לחזור לגור ברהט. הנה, אני אומרת לכם, שזה חלק גם שיש לי, נכון שיהיה, אני אישה משכילה, אני אישה פמיניסטית, יש לי פריבילגיות שאין לנשים אחרות, אבל אני לוקחת את הכוח ואת המקום הזה שלי יחד עם נשים אחרות, כי אני רוצה שנשים אחרות יראו ויהנו מהשינוי הזה ומהיתרונות האלה, ולא רק אני ועוד כמה נשים כמוני. ואם אנחנו קמות ודרשות שיהיה לנו ייצוג הולם, ושיהיו לנו זכויות, ושהאלימות תיפסק, והפוליגמיה תיפסק, וכל הצרות הרעות שיפסקו בחברה ויומגרו כי נשים סובלות מהן, זה לא אומר שאנחנו רוצות לפרק את החברה, ואנחנו באמת מוצאות תמיד את הדרך כן להביא לשינוי, כן לקחת את כולנו, את עצמנו, אני רוצה לקחת את עצמי, את האחיות שלי, את המשפחה שלי, את כל שאר הנשים, מכל השבטים, מכל המקומות, מכל הכפרים, וכן לחשוב על פתרונות לקדם את הנשים. יש פוביה לפמיניזם, או יש חשש, או להרגיש להתגונן, אני לא כאלה, וזה קשור להרבה דברים אחרים בעולם, אני עושה ככה, אני לא שייך לערבים, אני עושה ככה, אני לא שייך לנשים האלה, אני לא שייך, והנתק הזה, כאילו אני אוטסיידר, למרות שיש את הדיסוננס הזה בין מה שאומרים לבין מה שעושים. עכשיו, אני חושבת שמבחינתי הפמיניזם הוא להשתמש בכל כלי וכל דרך שנראית לנכון למי שבוחר אותה, למדוכא, על מנת לטשטש ולהשתחרר בכל הכבלים שנמצאים, וזה להשתמש בכל דרך. ואני חושבת, בין אם זה המון פעמים להשתמש בכלי האנתרופולוגי, וזה באמת אם צריך לבוא ולדבר עם איש דת, עם הכלי האנתרופולוגי של פסוק מהקוראן, כן, אני כאישה ערבייה יכולה לקרוא את הקוראן, הוא לא טאבו, הוא לא רק שייך לשכים ולגברים, גם אישה ערבייה היא ערבית פשוטה מאוד, יכולה לקרוא את הקוראן ולהבין אותו ולהתווכח עם השדת. וזה לא משהו שהוא קדוש. גם כאישה שהיא מאמינה וקוראת את הקוראן, היא יכולה גם להביא ביקורת והרבה הסתייגויות על מה שהדת כעושה. כל שינוי הוא מחייב איזשהו תהליך. נכון. השאלה היא, האם התהליך הזה יהיה מאולץ עם איזשהו מעורבות של גורמי חוץ, או שתהליך בקצב של החברה מכוון, מובנה, שבסופו של דבר ישרת את האוכלוסייה ולא יגרום לאיזשהו אנטגוניזם בתוך החברה ובתוך ההרכב של נשים וגברים.